אני הולכת לראות את העובדת הסוציאלית בנוגע למוות של אבא, אני לא יודעת איך יהיה. אביה חדד, בת 24, לאחרונה אבא שלה נפטר. בוא נראה מה אפשר לעשות את זה. אוי, סליחה. אחי. טוב, אז אביה, שוחחנו אתמול בטלפון, סיפרת לי שאת רוצה שניפגש בקשרי הפרידה מאבא. ספרי לי על זה עוד. אני לא אניח הנחות ואתן לך לפתוח את הלב. זה שאת לא מניחה הנחות ומקשיבה ומכילה אותי ונותנת לי מקום בטוח גורם לי להרגיש כאילו יש לי מקום ואני רוצה לנדב לך פרטי מידע רלוונטיים שיעזרו לנו לקבוע ביחד מטרות הגיוניות וטובות לטיפול. הפרטים ששיתפת כל כך חשובים ורלוונטיים. בזכות שפת הגוף שלך אני יכולה להבין מה את מרגישה. אנחנו נציב יחד מטרות ונלך אל עבר הטיפול. אני מצליחה להיפתח כמו שלא נפתחתי מעולם. אני מוכנה לעבוד על החיים שלי ולעבוד על הדברים הקשים ולאבד את האובדן הקשה ולהתבונן על המערכות יחסים בחיים שלי ולקבל דברים שדחקתי הרבה זמן ולשנות מערכות יחסים לא מיטיבות בחיי. אביה, אני מציבה לך מטרות שהן גם אפשריות וגם מחזקות. הן מותאמות לתהליך הטיפול וככה נצליח להשיג את המטרות שלנו. אני כל כך מאושרת, אני מרגישה שמצאתי את העובדת הזאת. מטרות מושלמות. מעולם לא הייתי שמחה יותר לצאת למסע נפשי מתיש וקשה שבו אני אהיה מחויבת להתמודד עם הפחדים שלי והאובדן שלי במערכות יחסים בחיי. אני מאושרת. מצאתי את הפונה שלי. הלב שלי מפרפר מאושר על היכולת שלי לקדם אנשים, לעזור להם בחייהם. אוי, לא. אני מרגישה התנגדות שעולה בי פתאום. לפתע אני לא רוצה יותר לשתף אותה בפרטים אישיים על חיי. אני מרגישה טינה וכעס, ואני חושבת שהיא רק עושה את כל זה כדי להרגיש טוב עם עצמה. שהיא אנוכית ורעה, ואני רוצה לקום וללכת מהטיפול עכשיו. אני מרגישה פגועה. היא עברה כל גבול. היא מערערת על סל הכלים שלי, על הניסיון שלי, על התואר שלי. זה מזכיר לי את הפונה הקודם שלי. הוא גם עשה את זה, וזה לא נגמר טוב. זה ממש קשה לי ומעמיס עליי לשמוע את הפרטי מידע האלה על המטופלים הקודמים שלך. פתאום אני מפחדת שאולי אם אני אוסיף משהו ואספר על עצמי, זה יגרום לך להרגיש רע, ואני מרגישה שכבר אין לי מקום בטוח, כי אני דואגת לרגשות שלך יותר מלרגשות שלי. היא סיפרה לי על המטופל שלה, אולי גם עליי מדברת עם מטופלים אחרים? האם יש משהו שאני אומרת פה שנשמר בסודיות? אני בכלל חושבת שאין לנו סיכוי לעבוד ביחד. יש בינינו פערים תרבותיים כל כך גדולים. הרי את מחדרה, אני מרעננה. איך אי פעם נצליח לגשר על זה? יש בינינו יותר מדי פערים תרבותיים, ובכלל אני נרתעת ממנה. היא מזכירה לי מישהי שלא אהבתי מהתואר, ונהוג לשים דורדורנט בחודשי הקיץ. גם למה היא באה עם מכנס קצר לטיפול? מה ההורים שלי יגידו? הפערים בינינו גדולים מדי, באנו מעולמות כל כך שונים. הם יביעו התנגדות לכל הקשר הטיפולי הזה. מה את חושבת שההורים שלי יגידו? אני בחרתי מקצוע שאני חייבת לגור עד גיל 40 בבית, ורק לענן. אני בחרדה. הטיפול גורם לי פחד גדול, פחד לפתוח את הלב, להיות במקום פגיע. אני לא יודעת אם הטיפול בכלל יעבוד. אני בחרדה. אני לא יודעת אם כל הכלים שלי יספיקו בשבילך, עם בחורה כזו מתוסבכת. הלב שלי נשבר. אני לא מאמינה שחשבתי שאני יכולה להשתנות, שטיפול יכול לעבוד, שאני יכולה לפתוח את הלב. עכשיו, שאני יודעת שכל אלה לא אפשריים, אני פשוט יטוס ללונדון עם הטיסה הזאת שקיבלתי, הצעת עבודה שקיבלתי לפני 5 דקות, אז הגיע הזמן לברוח. אם את חושבת שזה נכון, תלכי. הטיפול הוא בשבילך, הוא לא בשבילי. אם את חושבת שזה מה שיעשה אותך מאושרת, תלכי על זה. ככה את מרגישה? אולי כדאי שבכלל תחזרי לפונה הקודם שלך. לא, אל תלכי. יש בי תקווה, למרות החרדה הטיפולית הזו, אני מוכנה לצלול איתך למסע בין אישי. אני אתאהב בך תוך כדי הטיפולים הבאים, אני אראה את הטוב שבך. אני אאמין בך גם כשאת לא תאמיני.
אנחנו נעשה את זה, אביה. Just wanna be young. יש בי תקווה, למרות החרדה הטיפולית. אני מוכנה לצלול איתך אל מסע בין אישי, אני אהיה קשובה אלייך. אני אתאהב בך תוך כדי הפגישות. אני מאמינה בך, ואני אאמין בך גם כשאת לא תאמיני בעצמך. אנחנו נצליח את זה, אביה. העובדת הסוציאלית שלי, הזאתי שמבינה אותי. בחצי שעה שהכרנו עברנו כל כך הרבה משברים, עליות, ירידות, צחוק, בכי, משברים, הזדהות השלכתית, הזדהות התמודדותית, והנה עכשיו אנחנו פה ביחד, עומדות מביטות בעיניים אחת לשנייה, ומוכנות לצאת למסע לעבר הביטוח הלאומי.